תמיד הייתי רחוק עם הרגשות בשייט, אמרתי לעצמי אפשר לראות מפה את הבית, אבל הרחקתי לכת כי למרות שאני קרוב אני כמו גוש מתכת לא יכול שוב לאהוב. אני לא טוב בהיסוסים, אני טוב בתירוצים, ממהר עם מעשים, המעשים כבר נמאסים על אנשים והם חושבים שלא למדתי נימוסים, גם על טובות של חברים אני לקחתי אחוזים, וחשבתי שהכרתי את עצמי אבל טעיתי כי הפכתי להיות מישהו בראי שלא זיהיתי בעצמי. אני ראיתי אדם רשע מאוד וחשבתי זה אני, כי אמרו כל הכבוד, אין דרג בחיים שבו הפסקתי לכתוב, הרפו חלק ממני איך לא החלק הטוב, אני למדתי לאהוב להישאר לא לעזוב, אני יודע מי אני הפסקתי כבר לחשוב. או אז תראו אותי עכשיו, או הכל היה לשב, או עכשיו אני נחשב כי מצאתי את עצמי, או אז תראו אותי עכשיו.